יש לנו חבר שקוראים לו אלכס, הוא בן אדם קצת דפוק, מביא לנו כסף, סיגריות ואוכל, ומקבל המון מזל. כיוונו לו מכות, הוא הלך הביתה בוכה. כן, כיוונו לו מכות, הוא הלך הביתה בוכה. אלכס הלך הביתה בוכה. אלכס הלך הביתה בוכה. הם גנבו לי את הכסף, הביאו לי מכות, נתנה לי כספומט, אני מלא חובות. אז מה אני אעשה עם החיים שלי? אולי אני אתאבד את זה הסוף שלי. כן, מה אני אעשה עם החיים שלי? אולי אני אתאבד את זה הסוף שלי? אלכס מת! אלכס מת! לקחת את החוק!